אז שלום לכולם, אנחנו עם שאלה 21, חורף 21, פרק אנגלית, מספר 1. שואלים אותנו בהתאם לפסקה האחרונה, אוקיי, Oxford University Press, מה הם אומרים? טוב, בוא נתחיל לקרוא. אז, it eventually transpired that the whole outcry had been misguided. כלומר, הבילו אותם באופן לא נכון. The Oxford comma had not been abandoned by its champions. הם לא נמתשו על ידי המגנים שלהם, Oxford University Press, but only by the University Public Relations Department. כלומר, מי שנטש את הפסיק שלהם, זה רק מחלקת יחסי ציבור, אוקיי? ולא התקשורת של אוקספורד. אז אני מחפש בתשובות. תשובה שאומרת שבעצם אוקספורד, התקשורת של אוקספורד לא נטשה את זה, או שמי שנטש את זה זה רק מחלקת יחסי ציבור. טוב, בואו ניגש לתשובות. אז אחד, was surprised by the public outcry over the Oxford comma. לא נאמר. כי אני לא יודע אם זה עם התקשורת של אוקספורד הייתה מופתעת. שתיים, is not connected with other department in the university. דווקא ההפך, אומרים שכן, היא פרסמה בסופו של דבר את הדבר הזה. ולכן אנחנו יכולים להגיד שהמחלקת יחסי ציבור קשורים בעצם לתקשורת של אוקספורד. שלוש, issued new directive regarding its publications. ממש לא, זו הייתה מחלקת יחסי ציבור. ולכן באמת ארבע, כמו שאמרנו לפני, בכלל לא החליטה להפסיק את השימוש, אוקיי? אלא מחלקת יחסי ציבור. ולכן ארבע תהיה התשובה הנכונה שלנו.